מה קורה? טליה לבושה בלבן. אני החתן עם כל החבר'ה כאן. ערב הבית, אורחים יקרים! גם ריקודים ושירים לועזים. תמו הקידושים ונשברה הכוס. משקות החיבוקים הכל מתחיל להיצוץ. ציילה כלתי, אני אוהב אותה. תודה שגרמתי להרגיש כך. נתתי לך נשואים תחת חופה. היום אנחנו יחד, תחת חופה. ביער החלטנו להתחתן. דרך יפה עברנו שאמרת לי כן. מחר בבוקר השמש תזרח, תחמם את הלב שהאהבה תפרח. תראה נישואים הכל ירגיש חדה. נעשה חיים! סליחה, ממש קודם. קבלו, תאילנד!